טעינת נייר למדפסות מסדרות 2130, HP DeskJet 1200, Inc Advantage 1200 ו- All in One 2300. לאחר הוצאת מדפסת HP DeskJet 2300 מהאריזה, נחצו על לחצן ההפעלה על מנת להפעיל את המדפסת. הרימו את מגש ההזנה למצב הנעילה שלו. הסיטו את מכוון הנייר למיקומו הקיצוני ביותר. הטעינו נייר במגש ההאזנה. הסיטו פנימה את מכוון הנייר עד שיימצא על שולי הנייר, ולאחר מכן פיתחו את מעריך מגש הפלט.